מתחיל השיר. מתחיל השיר. פרשת האזינו בעזרתו יתברך, אנחנו זוכים להתחיל. אז אם תשימו לב, קודם כל נגיד משהו אחר. יש ספר שנקרא יפה ללב. יפה ללב זה היה בנו של רבי חיים פלאג'י, הרב יצחק פלאג'י, עליו השלום. הוא כותב, פרשת האזינו, טוב לקרוא כל יום פרשת האזינו, עד וכיפר אדמתו עמו. כל יום. כל יום. למה? במשך השנה או רק בימים האלה? כל יום במשך השנה. למה? הוא אומר, יש שם 40, למעלה מ-40 פסוקים, 43 פסוקים. וסודו גדול ורם, ועל ידי זה לא יוסר מעליו צלם אלוהים. סודו מה? סודו רם ונישא, אבל גדול. ועל ידי זה לא יסור מעליו צלם אלוהים, כנראה לפעמים אדם עושה את זה עבור, יש איזה צלם שאומר לא יסור מצלם אלוהים. אומר הרב, ולא יארע לו שום רע בעולם באותו היום כלל. אבל מה זה? מה צריך לעשות? לקרוא כל יום פרשת האזינו. איפה זה רשום? בפרשה, חומש דברים. חומש דברים. אוקיי. יודע? כך כותב הרב, דבר נפלא. למעשה כל השיר עצמו. כל השיר. 52. 52, נכון, אבל הוא כותב עד וכיפר אדמתו. 43 פסוקים. 43. בסדר, יהיה יותר רע. לא, אז כנראה שיש סוד דווקא ב-43 פסוקים עליו. זה כל העניין. זה מה שכותב. הוא אומר, שימו לב, אם נשים לב, אפילו הרמב"ם בהלכות תפילה, פרק ז' הלכה י"ג, כותב הרמב"ם, ויש מקומות שקוראים בכל יום פרשת האזינו. הלכות תפילה? פרק ז', פסוק, הלכה י"ג, כותב הרב, ויש מקומות שקוראים בכל יום פרשת האזינו. זאת אומרת, ומה הרמב"ם עכשיו מכניס עכשיו סגולות? אלא אתה רואה שכנראה שבאמת יש פה איזה עניין חשוב מאוד שגילה לנו את זה הרפ"ל. הרמב"ם היה לפני ודאי. הרב, יש לי באמת שאלה, ואני מצטער שאני מפריע. ואדון אייל יכעס עליי. לא כועס, למה אתה לא, הוא יכעס עליי, הוא ישמע מה אני אומר. לא. כל דבר, כל פעם, הרב אומר, אולי בצדק, אני לא... גם בדתי כל הדברים האלה. אבל אם הבן אדם יעשה כל מה שכל רב אומר, נעשה כל מה שכל אחד אומר, אנחנו לא יהיה לנו זמן לאכול אפילו. אל תאכל. השאיפה. לא יהיה לנו זמן. אבל אתה צודק. נכון או לא? לא נשק לספר תורה 7 פעמים. 7 פעמים, 14 פעם נשקתי אותו. לא, אבל מסכים. אמרתי, כמו תרנגול. יותר אני לא מגלה לך דברים. סיפרת דברים. הגעתי לתיבה ב9. לא משנה. עכשיו חומש שמות, בדברים. זה, הבנתם כמה חשוב להגיד פרשת האזינו? מה אתה רוצה? מה? חומש. איזה חומש? דברים. דברים פה כך. וואלה, מי עלה? שלום? להביא לגמור. לא, שלום. רק להביא. כן, רק להביא. כמו הפוצים את זה. כן. כן. בפרק ל"ב, פסוק כ"ו. כן? הפסוק מתחיל לולא, כעס, אויב, זה לא משנה, אבל שימו לב, פרק ל"ב, פסוק כ"ו, אמרתי אפיהם, אומר הרב, בפסוק הזה, הפסוק אומר, אמרתי אפיהם, אשביתה מאנוש זכרם. בפסוק הזה יש 26 אותיות. מהרב, בכל מקום שתמצא פסוק 29. 29? כמה אמרת? 26. 6 אותיות. כמניין הבעיה. כל מקום שתמצא פסוק בין כ"ו תיבות, שיש לו פסוק 26 תיבות בדיוק, הוא קודש קודשים. ויש בו סגולה שהוא אחוז בשם הוויה, ואין ארוך לקדושתו. ובשירה הזאת. אמרתי, אפיהם אשביתה מאנוש זכרם. דרך אגב, אבנר, אתה חייב לדעת את הפסוק הזה. כיוון שיש בזה סיפור על הפסוק הזה, וכל אות שלישית משם זה השם שלך. זה דבר הזה. כן. פרק ל"ב זה פסוק כ"ו. רק שנדע שכמה... איך הגעת לאבנר? מה אבנר? מי איזה אבנר עוד יש שם?
אבנר היה תלמיד של הרמב"ן. בגלל זה. כן. אתה מכיר את זה? כן. תגיד לו את המקום, אתה חשבת. אז הוא עשה לו פרוטקציה, שם את השם 26 שלו. תיבות, לא אותיות. 26 אותיות. אותיות אמרתי. אותיות. כל פסוק שתמצא פה 26 אותיות הוא קודש קודשים. למעשה יש שני פסוקים כאלו, יש פסוק אחד במלכים, ספר מלכים, יש שם פסוק שיש שם 26 אותיות, ויש בספר צפניה, פרק ג' פסוק ח', גם פסוק שיש שם 26 אותיות, בפסוק הזה. איזה מלכים אנו? מלכים א', זאת כן. אז זה חשוב לדעת את הדברים האלה. אפילו שהפסוק לא... כל הצורה שלנו קדושה, קדוש. כן, כנראה שיש איזה סוד מיוחד בפסוק שיש בו 26 אותיות כבניין הוויה, כנראה שזה, זה הלשון של הרב. אפילו קודש שהפסוק קודשים. הוא תוכחה רצינית. אפילו שהוא תוכחה, כן. אין, למעשה מי שלומד פנימיות התורה יבין שאין פסוק שהוא לא, חס ושלום, לא טוב. כל הפסוקים הם טובים. גם במשנה צריך כללות של מה זה. צריך כללות, כן. כל פחות משהו. רבנו ארי היה משלם כסף כדי לעלות. אומר לגבי אני נולד את העלייה של הזה. כן? יש ספר של הגאון מווילנה. משהו מיוחד הספר הזה. קוראים לו שירה לחיים. תעיינו בזה, זה משהו מדהים. אני אומר רק הגאון מווילנה יכול להציג איזה ספר. הגאון מווילנה כותב שבפרשת האזינו יש תרי"ג תיבות. 613 תיבות. כל תיבה, תיבה הכוונה מילה. אוקיי? האזינו זה תיבה. האזינו. השמיים זה תיבה. כל מילה, יש 613 מילים, כל מילה מרמזת על מצווה אחת מתוך התרי"ג מצוות. הוא אמר. ובכל מצווה, כל תיבה הוא כותב, אני לא, כמו בלילה הספקתי, כתבתי קצת, אני כתבתי 2. אני אגיד לכם 2, רק זה לא צריך להמשיך. האזינו, הוא אומר ראשי תיבות, המין האנושי, זכר יוליד, נקבה וזכר. זאת אומרת, המין האנושי, זכר יוליד, נקבה וזכר. זה מצווה הראשונה. שמיים, זה כבר הוא קופץ לפרשת לך לך, שיש מצוות ברית מילה. שמיים ראשי תיבות, השמיים, הזכר 8 מלידתו, ימול מבשרו. וכן ואת הארץ, על כל תיבה, כדאי לקנות את הספר הזה, שירה לחיים. לא לחינם זה נקרא שירה לחיים, זה שירה. יש ספר? ספר של הגאון מווילנה שנקרא שירה לחיים. אני פעם קניתי אותו, לא קניתי, היה חוברת כזה, קניתי, עד היום אני מחפש אותו, לא מצאתי, לא יודע איפה נעלם. אבל במחשב, שירה לחיים, למה מצאתי ואתה מתענג על כל תיבה, הוא מביא לך איך כל תיבה קשורה לתרי"ג מצוות. כל התרי"ג, משהו מדהים. יש לנו איזה דף אחד של מחר בשער. כן, צילמתי, ונשאר לי על השולחן. מחר בערב. מה, כמה זה? לא אתה? סתם. כן. יפה, אני אביא את זה. הלאה. זה לא. אחר כך בפרק ל"ב, פסוק ג' אומר הפסוק כי שם אדוני אקרא עבור גודל לאלוהים. יש אומרים כי שם השם אקרא, לפני שאתה קורא בתורה, עבור גודל לאלוהים. תברך את הקדוש ברוך הוא, ברכו את השם הבא. יש אומרים ככה, כאשר אדם קורא את שמו של השם יתברך במילוי האותיות. מה זה במילוי האותיות? מה הוא אומר? הוא משאיר את כל האותיות. עדנות, הוויה, אלוהים. לא. שם הבעיה מילוי, שאיזה מילוי, אבל אב, סג, מה, בן עצק, זה אומר, לא, פשוט. איך שרשמים י' כו' י' זה ו' ד', כן. ה' י', ככה הוא עשה הרב, כן. ה' י', ו' א' ו', ועוד פעם ה' י'. באיזה מצב? סג, מילוי סג 63. מילוי 63. מילוי סג. באיזה מצב הוא קורא את הקריאה הזאת? אם הוא בא ומברך, אז מה? לא, עצם זה שאדם אומר, ברוך אתה המוני, אומר, המילוי של המוני, אם אתה לוקח רק את המילוי, לא את האותיות, זה יוצא י', א', ו', ד' וי'.
בקיצור, המילוי של האותיות הללו, אם תספור אותם, זה יוצא 37, כמניין גודל. לז. כן? לז. יש 37. יש מול לז ויד. יפה, זה יותר קל לי. מול לז ויד. אז לז אני מדבר. כן. כי שם השם מקרא, שאתה קורא באותיות, עזבו גודל 37. עזבו גודל, אתה תמצא שם את הגודל. טוב, זה לא כל כך משהו. עכשיו, ידוע, מאיזה גיל אפשר לעשות זימון? מגיל 13. לצרף למניין? 7-8. גם 13. נכון, 7-8 גם אפשר לצרף אותו, אבל לכתחילה מגיל 13. אומר הפסוק, הבו, כמה זה הבו? ה' זה 5, ב' זה 2, ו' 6, כמה באחד? 13. אומר מגיל 13, מגיל הבו, גדל אלוהינו, אתה יכול בעצמך לגדל, לעלות לתיבה, לברך, להיות שליח ציבור, אין בזה בעיה. הבו, גודל אלוהינו. אמרו גם כן פעם רמז על זה כזה, בוא יבוא ברינה נושא אלומותיו. יבוא בגמטריה 13, כשמגיע 13 עושים ברינה, עושים מסיבה גדולה. מעכשיו נושא אלומותיו, עד עכשיו כל המצוות והעבירות שעשית עובר לאבא שלך. עכשיו נושא אלומותיו, אתה סוחב על עצמך את הרעיון הזה. זה לא קשור אבל. פרק ל"ב, פסוק י"ג. ל"ב, פסוק י"ג. אומר הפסוק, ירכיבהו על במותי הארץ. ירכיבהו על במותי הארץ, מי שמסתכל שם כתוב במותי עם ו', זה נקרא כתיב מלא. למעשה לא צריך ו', אבל במותי חולם. יש שם ו'. למה? מה בא להגיד לנו? כל אות בתורה זה יש לה משמעות. מה זה ירכיבהו על במותי הארץ כתיב מלא? מפרש הכלי יקר עליו השם. לא, הכלי יקר זה היה אפרים פלומנג'. אז הוא אומר, התורה בכוונה כותבת במותי ארץ, עם ו', רומזת את 6 הפעמים שכתבה התורה את ארץ ישראל בפרשת עקב על מעלותיה. 6 פעמים שכתבה התורה את 6 הפעמים שכתבה התורה את המעלה של ארץ ישראל בפרשת עקב. איפה? כתוב פרשת עקב 6 פעמים ארץ. ארץ טובה. זה אחד. נכון? איזה עוד כתוב? ארץ נחלי מים. זה 2. 3. ארץ... זה לא כתוב בעקב. ארץ חיטה. ארץ חיטה סורה. ארץ זית שמן. ארץ אשר לא תאכל במסכנות לחם. השישי, ארץ אשר אבניה ברזל. אומר, הקדוש ברוך הוא ירכיבהו על במותיה, על במותיה, במות ו', את כל 6 המעלות שיש בארץ ישראל. ירכיבהו על במותיה של ארץ ישראל, אבל איזה? במות ו', את כל 6 מעלות שיש. כתוב הכל פסוק אחד. בסידורים, יפה. הסידורים הם כתיב חסר. זה השפה שלנו. יפה. הארץ נחלי מים. אומרים כיסא, זה נורי. ארץ חיטה היית עושה אומר רק כיסא, ברצף. יפה, הכל ברצף. כל זה כתוב בעקב. אז כנגד 6 מעלות הללו, אז למי זה ירכיב? למי אתה אומר את זה ירכיב על במותיה? מי ירכיב על מי למה? הקדוש ברוך הוא ירכיבהו על במותי הארץ, ייתן לעם ישראל את ארץ ישראל עם כל 6 המעלות שבה. אבל בסידורים מופיע בכתיב חסר. נכון, אבל בכתיב הוא מלא. כי בתורה. גם בסידור, בתורה זה מלא. מלא? אמרו כתיב מלא. פרק ל"ב, פסוק כ"ט. לו חכמו, השכילו זאת, יבינו לאחריתם. כל הפרשה הזאת, אדם יושב בליל שבת, זה פרשה קצרה ויש בה הרבה סודות. מה זה לא חכמו השכילו זאת? יש גמרא במסכת שבת, דף כ"ג עמוד ב'. אומרת הגמרא, הרגיל בנר, הוויין לו בנים תלמידי חכמים.
הרגיל בנר, אדם שרגיל בנר, הביאה לו בנים תלמידי חכמים. אז דרך אגב, שאנחנו נסביר, מי מדליק את הנר? אישה. האישה. אז מה זה הרגיל בנר? נר מצווה ותורה. הוא מסדר, אז מסבירים ככה, הרגיל בנר זה אותיות רנב. רנב זה רנב איברים של האישה, אז האישה צריכה להדליק. אבל איפה הגבר? הרגיל בגימטריה רמ"ח, 248 איברים שלו. אז זה שגם האיש שייך בהדלקת הנרות. אבל על העניין הזה, הרגיל בנר, הביאנו בנים תלמידי חכמים, מפרש רבנו חננאל שמה בגמרא. באיזה נר מדובר, אומר רבנו חננאל? בנר חנוכה. יפה מאוד. למה? הוא אומר, כיוון שהנס הזה נעשה בבית המקדש, והמנורה הייתה איפה? בבית המקדש, והרוצה להחכים, ידרים. חנוכה היא מכינה, לא? חכמה, רוצה להחכים ידרים, כן, לא משנה. הוא מכין. וחנוכה... הוא, מה פתאום? כן, לא, פעם אמרתי, שהר מרדכי אליהו אמר שהגבר מדליק, מכין בערב שבת, והאישה תכין לבעל בחנוכה. איך יש כוונות לזה? איך יכול לשמור לזה? למה אמר? יש כוונות השמן, כוונות גם בהכנה? כוונות הזה, גם בידע. יש כוונות גדולות מאוד. כן? כך הוא אמר, אני ממש שמעתי אותו אומנם בווידאו, אבל אמר, בסדר, אבל הוא צודק שיש בזה הכנות, אז יכול להיות שלאנשים שלא מכוונים. לא חכמו, אז עכשיו מובן, מה אנחנו רואים? שאדם שמדליק נר חנוכה, אז יהיה לו... הוא אומר, זה מה שכמונה. לא חכמו, לא, כמה זה לא? ל"ו, 36 נרות חנוכה. ל"ו צדיקים. על ידי 36 נרות חנוכה ישכילו זאת. אז יהיה לו בנים תלמידי חכמים שיבינו את זאת, זאת התורה של שר משה. לא חכמו, לא 36 נרות, על ידי 36 הדלקת נרות, אז ישכילו זאת, יבינו את התורה, יהיו לו בנים תלמידי חכמים, תפשט. פרק ל"ב, פסוק מ"ג, זה אמרנו הפסוק האחרון של רב פרסי, אמר שעד שמה לקרוא. וכיפר אדמתו עמו. ידוע שמה שכותב השח כותב, מעלת 4 אמות בארץ ישראל מביאה לכפרת עוונות. אדם הולך 4 אמות, משאיר אותו אדם שהוא... אתה בא להשכרה? חילה. אדם שהוא, יש לו 4 אמות, לכן אני תמיד אחד אמר לי, איפה כדאי להשקיע, רוצה לקנות משהו? אמרתי, אתה תשקיע בירושלים, תקני עכשיו חצי חדר בירושלים. למה? וזאת עושים ידוע המשיח צדקנו. חצי חדר בירושלים, כמה יהיה שווה עכשיו להשקיע. ידוע המשיח צדקנו, אדם יהיה לו מטר על מטר מיליונר. למה זה? אבל גם נווה עוז זה כמו ירושלים. איזה ירושלים? של זהב? לא, באמת. איך הגעת אחד לנווה עוז? השמות של ירושלים, נווה עוז. אנחנו מדברים על ירושלים האמיתית עכשיו. עכשיו מי שמתפלל מול נווה עוז, לא יתקבל העניין. איפה הם צריכים לנווה עוז ירושלים? אבל זה אחד איפה השמות. נווה עוז ירושלים? לא יודע, הוא אומר נווה עוז ירושלים. אחד השמות. כן? 70 שמות יש לירושלים. נכון, זה... אחד מהם זה? סומך עליך. כפר גנים לא? כפר גנים לא? לא. רוברמן גם לא. אז לכן, הבנת? זה העניין. אז היא אומרת, תקנה חתיכת אדמה בירושלים. יעלו אל הרגל כולם, אתה יש לך פינה, כל אחד ירצה, כמה זה יעלה, הון תועפות. ככה הציע הרב. אבל רבנו, לכהנים צריך, הממשלה צריך לתת. אנחנו נדבר עם זה, עם ביבי. נראה מה עשה, ותגיד. לא הבנתי, וכיפר אדמתו עמו, אז יפה, וכיפר אדמתו עמו, אומר השח, מעלת 4 אמות בארץ ישראל מביאה לכפרת עוונות. איפה זה רמוז? וכיפר אדמתו, אדמתו זה אותיות 4 אמות. זה מביא כפרה, אדמתו, 4 אמות, נכון? ירושלים תתרחב, נכון, לכן כתוב שארץ ישראל נקראת ארץ הצבי. האור של הצבי נמתח. טוב, עכשיו, שימו לב, רעיון נפלא. בזכות הכיפור, אתמול ראיתי הדברים. אני מעלה לכם. ברוך אתה, רבנו מלך העולם שהכל נהיה.
אנחנו, בשלושת כל החגים, הכוונה מחודש אלול, קראנו פרשת ניצבים, אחר כך קראנו פרשת וילך, אחר כך? פרשת וילך, כמה פסוקים יש? 30. פרשת ניצבים, 40. פרשת האזינו, 52. 122. כתוב מסרת ראש השנה, צדיקים גמורים נכתבים לאלתר לחיים. רשעים גמורים נכתבים מתח, בינוניים, תלויים ועומדים. יוסי, הצדיקים הם נכתבים לראש השנה לאלתר. בשבילהם, לא יודעים, בשבילהם מספיק 30 יום. 30 יום, מראש השנה עד, מראש חודש אלול עד ראש השנה 30 יום, כבר חזרו בתשובה. להם מספיק 30 פסוקים. ניצבים ואילך, שאר 30 פסוקים. הבינוניים, תלויים ועומדים, הם צריכים, כל הסליחות. עד יום כיפור, צריכים 40 פסוקים. זה פרשת ואילך. אבל יש כאלו שצריכים עד השען הרבה. אז הם צריכים פרשת תאזינו 52 פסוקים. זה עצמת תורה. עצמת תורה בדיוק. הבנת? תגיד לרב ברוך מה שאתה שומע פה. בסדר. מי שעובר את זה יש לו בעיה. זה כבר לא ברשימה. סיפור. דרך אגב אני חוזר על הפסוק, פרק ל"ב, פסוק ג', כי שם השם אקרא, עבור גודל לאלוהינו. פסוק ג'. פסוק ג', כן. אומר הרב החידה, הרב השלום, בפסוק הזה יש 7 תיבות. כי שם השם, זה 7 תיבות. והשבע תיבות הללו מרמזות על 7 הימים שבהם קוראים ספר תורה. שני, חמישי, שבת, ראש חודש, חול המועד, יום טוב ויום הכיפורים. נכון? אומר הרב, בסך הכל בפסוק הזה כמה אותיות יש? 25 אותיות שהן מרמזים על מספר העולים בכל יום. איך? לא בכל יום. בכל הימים, אגב. איך? 3 בימי חול, ובשבת במנחה, 4 בראש חודש. שבת זה 10. בואו נראה ככה לפי הסדר הזה קודם. 3 בימי חול, ובשבת במנחה, 4 בראש חודש. שבת זה 11. מנחה בשבת. למה? 7, 10. 25. שבת יש לך 7 ו3. 7 ו3 זה 10. 10. ואמרנו 3 בימי חול? כן. יפה. ו4 בראש חודש. כן. 4 בראש חודש בחול המועד. 5 ביום טוב. 6 ביום הכיפורים. כמה יש לנו? 25. הרב קודם, 25. שבוע שעבר לימד אותנו שזה שמע ישראל עמונה אלוהינו עמונה אחד. יפה מאוד, זה העולים. לא מסתדר לשמוע. למה? אמרת 7. 3 בימי חול, תעשה לפי הסדר שאני אומר. כן. אל תשאל על שבת, אתה תראה שנמצא אותו דבר. 3 בימי חול, כן. בשבת במנחה. כן. 3. למה 13? 7. 7. 7. 4 בראש חודש, כן. 5 ביום טוב, כן. 6 ביום הכיפורים, כן. 7 בשבת. 7 שבת, כן. כמה? לא, רבנו, השלישייה של כמה זה יום בינתיים? שבת לא נחשבת, היא כמו ימי החול. בלי זה יש לך 25. 25. יש 25 בלי השבת. 7. למה בלי השבת? 22, 29. חול בשבת 29? זה... לא רגע, ביחד. חול בשבת זה 10. 4 בראש חודש. 4 בראש חודש. 14. 6 בכיפור 20. 5 ב... 25. 3 פעם בלי אחת. שבת. השבת לא נפרדת, המנחה של שבת. המנחה שבת. 3 אתה יכול לקחת העט ולרשום? כן, אני חושב. ונעשה סדר. יהיה לך 28. 3. 3 בימי החול, כן. 3.
שלושה בימי חול, בוא נעשה ככה, 3 בימי חול. זהו, רק 3 בימי חול. כן. 4 בראש חודש. 7, 5 ביום טוב. 12, 6 ביום הכיפורים. 18. 7 בשבת. 25. זהו. אז מתחילת שבת לא. כמו שכבודו אמר. הכוונה יום אחד, לא גם איזה מחילה, כן, אולי ככה. בסדר. זהו, אז מתחילה לא הולך, אתה אומר, אתה מתחילה כן, לא כן, הולך. בסדר. גם הכוונה שבת עצמו. טוב, כאילו עשית לא מבין. תן בסדר. הנהלת כל חשבון. הכבוד. המנחה של שבת היא כן, נקראת כמו כן, יום יודעים, חול. אמרתי להם את זה. רשמתי, אז בזמנו. כן, אתה מלאך. שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. וואי. רשום, שוב, איזה תלמיד הוא? רבנו, רשום. תגיד לי. נכון, הוא שיהיה בריא, רושם כל דבר, ומעביר הלאה, לא פשוט. כאלה שומרים לעצמם. פרק ל"ב, פסוק ד'. יעקב, אתה שומע? למה תגיד פסוק ד'? ל"ב, פסוק ד'. עצור, תמים, פעולו. יכול דרכה משפט, אין למונה מנהל צדיק ישר. היה איזה גאון אחד, הוא האריך ימים. אמרו לו, תגיד לי את האמת, מה הסיבה שהארכת ימים? אמר להם, תקשיבו, אני כל החיים משנן את הפסוק, עצור, תמים, פעולו, ככל זה. אף פעם לא הרהרתי אחר מעשיו של הקדוש ברוך הוא, הכל קיבלתי באהבה. הוא אומר, מה קשור? הוא אומר, ברגע שאתה שואל שאלות, הקדוש ברוך הוא אומר, אתה שואל שאלות, בוא תעלה למעלה, אני אסביר לך. אל תשאל יותר. אל תשאל שאלות, תישאר פה. אבל כשאדם שואל שאלות, תקראו לו כדי להסביר לו למה זה אתה נעשה. מזמין אותו לגן עדן, מה? כן, בסדר, לשבת עם כל המלכים, הנביאים. מה, הרב, לא שווה לעלות למעלה לראות מה קורה? בסדר, כן. השאלה אם הוא יחזור. שווה, בזמנו, של כל אחד. הוא עולה, כן, יחזור. הבעיה שלא חוזרים. ניתן להגיד לך מה קורה שם. הבעיה שאתה עולה ולא חוזר, זה הבעיה. לא רוצים לחזור, אייל, הם לא רוצים לחזור. לא יחזרו, נשארו שם. הצדיקים הוא לוקח אותו בשבילו. אה? הצדיקים לוקח אותם למעלה בשבילו. אתה לא צדיק. הקדוש ברוך הוא. אתה לא דרך צדיק. אגב, בפסוק הראשון בפרשה, האזינו השמיים ואדבר ותשמע זמרפי, כדאי לראות לאור החיים הקדוש. הוא אומר פירוש יפה. אומר הרב, הוא מסביר את זה בדרך דרוש, שמשה באומרו שמיים וארץ התכוון לשתי קבוצות שונות שנמצאות בכלל ישראל. האזינו השמיים וארץ התכוון לשתי קבוצות, שתי אוכלוסיות שנמצאות בו. הראשונה, רגע. הם כן. הראשונה אלו האנשים הגדולים, הרבנים, האדמו"רים, הראשים של העם, כל העסק שלהם זה עסקי שמיים, נכון? והשנייה, הקבוצה השנייה, זה המון העם שהם מתעסקים בחיי שעה. לכן, אומר הפסוק, האזינו השמיים. אם השמיים אלו ראשי העם, הם יהיו בסדר, אז מילא ותשמע הארץ. אז הארץ, המון העם, הם יראו איך מתנהגים הגדולים. אחרי זה אומרים בפתגם בפרסית, דבר אל החלון, מדבר אל הדלת, שהחלון תשמע. זה מעניין ש... אותו דבר, אז אם השמיים, הוא דיבר על השמיים לראשי העם, כדי שהארץ, האנשים הארציים, החומרים, גם הם ישמעו. כן. אז זה מעניין שההאזנה היא הרבה יותר רצינית, ולכן היא מופנית לגדולי העם. כן, לכן האזינו השמיים, שם צריך האזנה גדולה, זה החוק, האזינו השמיים. הארץ זה קרוב, תשמע, יש כאן פירושים כאלה. יש עוד פירוש אחד שמפורסם מאוד, אבל הוא יפה להגיד אותו לילדים ולהסביר להם את זה. בפרק ל"ב פסוק י"ח, אומר הפסוק, צור ילדך תשב, ותשכח כל וכל אליך. הקדוש ברוך הוא צור, מי זה צור? הקדוש ברוך הוא צורמי שלא אכלנו. הקדוש ברוך הוא נתן לאדם את הכוח של השכחה. צור ילדך תשי, הוא ברא אותך עם שכחה. מה זה קשור שכחה? תשי זה שכחה. תשי זה שכחה? כן. צור ילדך תשי, ברא אותך עם כוח של שכחה. למה שכחה? אם האדם לא היה שוכח, השם ישמור. היה זוכר את כל הצרות, את כל הבעיות שלו. אבל מה אנחנו עושים עם זה? כן, אני נזכר, כל מיני בעלות, כל מיני שם הצילם. הקדוש ברוך הוא עושה לו. אייל, מה שאומר, תשכח, כן? הוא ילדך תשי. אני בראתי, זה כמו משל, פעם אמרנו בזה. בן אדם בא לראובן, אמר לו, נשמה שלי, תן לי 100,000 שקל. נתן לו. היה לו 100,000 שקל.
בא, תחזיר לי את הכסף, הוא אומר לו, אין לי. הלך לשמעון, שמעון אל תשאל, הבן אדם, שמעון, לא שילם לי. לא שילם לי, כן, הלך לשמעון, תשמע, מה אני אעשה? הוא רוצה כסף. אין לי איך להביא לו, להחזיר לו את החוב. הוא אומר, אני אתן לך עצה, לא תגלה אותה לאף אחד. איך שהוא בא לבקש את הכסף, אתה מוציא גיטרה ואתה מתחיל לנגן. תגיד לו, חכה רגע, תצא, תעשה לו שירי ירושלים, גם מנגן לו, הוא יבין שאתה התחרף, משהו בשכל ויעצור אותך. הוא דופק בדלת, מה עם הכסף? מה, חכה רגע. הוא אומר, אבסורד, השתבח שמוח, חצי שנה הולך להביא לי, מוציא לו גיטרה, כזו ענקית של קרלי בר. התחיל לעשות לו ככה ככה. אמר לו, זהו, חר, נגמר, הבן אדם משוגע. הוא אומר לו, איזה שיר אתה רוצה? הוא אומר לו, איפה הכסף? הוא אומר, חכה, תגדגדג. הוא ברח, אמר, ברבנט, משוגע. חזר לזה שנתן לו את העצה, אמר לו, עיני, עכשיו מה אני עושה? עכשיו אין כסף, הוא אומר, תשמע, אני אעזור לך. זה שנתן לו את העצה, לעשות גיטרה, אמר, נדבר לו, נתן לו כסף. אחרי חצי שנה, הוא אומר לו, מה עם הכסף? לי, אל תאסף אותי, הוא אומר לו, חכה רגע. עשית גיטרה? תעשה צחוק. אני את העצה הזאת עשיתי, תעשה ליעקב, אתה עושה לי, זה שוגע. אומר, צור ילדך תשי, אני בראתי אותך עם זה, עם תשי שכחה, אבל מה אתה עושה עם השכחה? ותשכח כן מחולליך, אתה שוכח את הקדוש ברוך הוא, אני חוללתי אותך, עם מה שאני נתתי לך אתה שוכח? לא עובד ככה. הבנת? ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. אומר, הקדוש ברוך הוא